מגילה דף י"ח. קרא על פה לא יצא וכו'. מנהלן. אמר רבא, עטיה זכירה זכירה, כתיב אחר הימים האלה נזכרים, וכתיבתם, כתוב זאת זיכרון בספר. מה להלן בספר? אף כאן בספר. ומה ידעה זכירה קריאה היא? דלמעיון בעלמא. לסל כדעתך, דתניא, זכור, יכול בלב. כשהוא אומר לא תשכח, הרי שכחת הלב אמור. אמר אני מקיים זכור בפה. קרא התרגום לא יצא, וכו'. היחידמי. אילמה דכתיבה מקרא וקריא לתרגום, היינו על פה. לצריכה, דכתיבה תרגום וקריא לתרגום. אבל קוראים אותה ללועזות בלעז וכו'. ואמרת קרא בכל לשון לא יצא. רב שמואל דאמרת ערוויו בלעז יווני. יחידם, אילמה דכתיבה אשורית וקריא ליוונית, היינו על פה. אמר רבחה, אמר רבי אלעזר, שכתובה בלעז יווני. ואמר רבי יחא, אמר רבי אלעזר, מניין שקרא הקדוש ברוך הוא ליעקב אל, שנאמר ויקרא לו אל אלוהי ישראל. ליסל גדעתך למזבח קרא ליעקב אל, ויקרא לו יעקב מבעילה, אלא ויקרא לו ליעקב אל ומקראו אל אלוהי ישראל. מיטיבה, קראה גפתית, עברית, עלמית, מדית, יוונית לא יצא. הלדמיה אלא לה גפתית לגפתים, עברית לעברים, עלמית לעלמים, יוונית ליוונים, יצא. יחי, רב שמואל המים מוקמילה למתניתין בלעז יוונית. לא כמו בכל לעז, אלא מתניתין כברייתא. וכי יתמר דרב שמואל בעלמא יתמר. רב שמואל דאמרת ערוויו, לעז יווני, לכל כשר. והקטני יוונית ליוונים, אין, לכולי עלמא לה. אינו דאמור כרבן שמעון בן גמליאל דתנן. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אף ספרים לא התירו שיכתבו אלא יוונית. ולא אמרו הלכה כרבן שמעון בן גמליאל. אמרי הלכה כרבן שמעון בן גמליאל, אבל אמינא הנמי לשאר ספרים. אבל מגילה דכתיב בה ככתבם אימה לה. כמה שמע לה. והלא ער ששמע אשורית יצא וכו', והלא ידע מה כאמרי. מדידיה והאנשים ועמי הארץ. מתקיף לרבינה, אתו אנא נחשתרנים בני הרמחים, מידעינן, אלא מצוות קריאה ופרסומי ניסה. הכנה ממצוות קריאה ופרסומי ניסה. קרא סירוגין יצא וכו'. לאבו ידעי רבנן, מהי סירוגין? שמעו לאמתא דברבי דקאמרה לו לרבנן דאביעי לפיסקה פיסקה לברבי. עד מתי אתם נכנסים סירוגין סירוגין? לא אבו ידעי רבנן, מהי חלוגלגולות? חלוגלוגות. שמעו על אמתא דברבי דאמרה לאו גברא דאבה קם מבדר פרפיחני. עד מתי אתה מפזר חלוגלוגך? לא אבו ידעי רבנן, מהי סלסליה ותרוממקה. שמעו לאמתא דברבי דאבת אמרה לאו גברא דאבה מהפך במזיה. אמר לה, עד מתי אתה מסלסל בשעריך? לא אבו ידעי רבנן, מה ישלך על השם יאהבך? אמר רבא בר בר חנא, זימנה חדה ואזלנה בעדיה ותיעה וכדרי נתונה. ואמר לי, שקול יאבך ושדי אגמלי. לא אבו ידעי רבנן מאי ותתיעתיה במעטתיה שמת. שמעו עליה אמתא דברבי דאבת אמרה לחברתה, שקול תתתה ותתי ביתה. תנו רבנן, קרא סירוגין יצא, סירוסין לא יצא. רבי מונה אומר משום רבי יהודה, אף בסירוגין. אם שעה כדי לגמור את כולה, חוזר לראש. אמר רבי יוסף הלכה כרבי מונה שאמר משום רבי יהודה. אמר לה, באי לרבי יוסף כדי לגמור את כולה מאחד הקאי לסייפה, או דדיל מרשע לסייפה. אמר למרשע לסייפה. דיל כן נתת דבריך לשיעורי. אמר רבי אבא, אמר רבי ירמיה בר אבא, אמר רב, הלכה כרבי מונה. ושמואל אמר, אין הלכה כרבי מונה. בסורה מתנוח, בפומפדיטה, מתנוחי. אמר רב כהנא, אמר רב הלכה כרבי מונה. שמואל אמר, אין הלכה כרבי מונה. רב בביים מתנה איפקה. רב אמר, אין הלכה כרבי מונה, ושמואל אמר, הלכה כרבי מונה. אמר רב יוסף נקוד, דרב בביים בידך. דשמואל הוא דחייש ליחידה. תתנן. שאומרת יבם שקידש אחיו את אחותה, משום רבי יהודה בן ביתרא אמרו, אומרים לו המתנת שיעשה אחיך הגדול מעשה. אמר שמואל הלכה כרבי יהודה בן ביתרא. תנו רבנן.
השמיט בה סופר אותיות או פסוקים, וקראן הקורא כמתורגמן המתרגם, יצא. מיטיב היו באותיות מטושטשות ומקורעות, אם רישומם ניכר כשרה, ואם לאו פסולה. לקשיא הא בכולה, הא במקצתה. תנו רבנן, השמיט בה קורא פסוק אחד, לא יאמר אקרא את כולה ואחר כך אקרא אותו פסוק, אלא קורא מאותו הפסוק ואילך. נכנס לבית הכנסת ומצא ציבור שקראו חציה, לא יאמר אקרא חציה עם הציבור ואחר כך אקרא חציה, אלא קורא אותה מתחילתה ועד סופה. מתנמנם יצא וכו'. היחידה ממתנמנם. אמר רבא שינים ולא נים, תיר ולא תיר, וקראו לה ועני, ולא ידע לידור הסברה, וכמעט קראו לה מדקר. היה כותבה, דורשה ומגיעה, אם כיוון ליבו יצא וכו'. היחידה ויקרא מסדר פסוקה וכתב לה, כי כיוון ליבו מה יהווה. על פה הוא, אלא דכתב פסוקה וקרא לה. ומי יצא? ואמר רבי חלבו, אמר רב חמא בר גוריא, אמר רב, הלכה כדבריה אומר כולה. ואפילו למאן דאמר מי יהודי, צריכה שתהיה כתובה כולה. אלא דמנחה מגילה קמה וקרא לה מינה פסוקה. וכתב לה. למה מסייע לרבא בר חנא, דאמר רבא בר חנא, אמר רבי יוחנן, אסור לכתוב אות אחת שלא מן הכתב. דילמה דאיתרמה לאיתרמוי גופה. דילמה דאיתרמה לאיתרמוי גופה. אמר רבא בר חנא, אמר רבי יוחנן, אסור לכתוב אות אחת שלא מן הכתב. מיטיב, אמר רבי שמעון בן אלעזר, מה זה ברבי מאיר שלח לעבר שלו בעשיה, ולא היה שם מגילה, הוא כתבה מליבו וקראה. אמר רבי אבו שאני רבי מאיר, דמקיים בה ואף רפיך ישירו נגדך. אמר לרבי רמי בר חמא לרבי ירמיה מדיפתי, מה ואף רפיך ישירו נגדך? אמר אלו דברי תורה, דכתיב בהו עדאי ועיני רבו ועינינו, ואפילו הרים יהיו שרים הם אצל רבי מאיר. רב חיסדא אשכחי לרב חננאל דאבה כתב ספרים שלא מן הכתב. אמר לראויה כל התורה כולה להיכתב על פיך, אלא ככה ברוך חכמים, אסור לכתוב עוד אחת שלא מן הכתב. כאמר כל התורה כולה ראויה שתיכתב על פיך, מכלל דמיושרים הן אצלו, והרבי מאיר כתב שעת הדחק שענה. אבא ישר לדבה ברחב ולמכתב תפילין ומזוזות שלא מן הכתב, כמה כי הייתנה. נתניה, רבי ירמיה אומר משום רבנו תפילין ומזוזות נכתבות שלא מן הכתב, ואין צריכות סרטוט. והלכתה תפילין אין צריכים סרטוט, מזוזות צריכים סרטוט. אידי ואידי נכתבות שלא מן הכתב. מייתמה מגרס גריסן. הייתה כתובה בסם וכו'. סם, סמה. סקרה, אמר רבא בר חנא, סקרתה, שמה. קומוס, קומה. קנקנטום, חרטה דאוש קפה. דפטרה, דמליח וקמיח ולעפיץ, ניהר, מחקה.